מי שרוצה לדעת עוד על הופעות, יאגה COIL. לא ממלחמה ולא ממחלה, אני בכלל תכננתי אחרת, אורות של סרט שבין אוש... תקליט, כל רגע יש תפנית, לפעמים אני נתקע ולפעמים חוזר אחורנית. כל שיר הוא פרק, כל פרק שנה, כל שנה מלאה בסריטות ארוכות, אבל גם בהבנה. ובפרקים הראשונים ששמו לי רגל, נפלתי, ותקפו אותי, ברחתי, שצחקו עליי, הפנמתי. אם היה לי חיום, לאט לאט הוא התנפץ, כאילו שלחוסתו ולחיי שמו קץ. פליי קדימה, הופ, סערת רגשות, גם כשהיו לי רגעים טובים הם עלו בלהבות. נמאס לי להתחבא שעות על שעות, דקות שניות. המנגינה היא שגורמת להמשיך ולקרות. עד היום יש לועגים לי, ויש שצוחקים, כאלו שאומרים ומבקרים, כאלו ששותקים. נשבר עם הראש בקיר, אני נשאר עוצם עיניים ומחכה לשיר חדש מחר. אז בוא, אל תשאיר אותי פה, תודה רבה לכלא 6 ולסיוון, כמובן, רוץ להופעות שלהם, זה שווה. אוי, זה הולך להיות היסטרי. חברים, לקראת פרק הסיום של...